תגידו, יש לכם התנגדות להגיע לעסק צומח שמרוויח 20,000 שקלים בחודש, שיקח אתכם לשקט כלכלי, בלי לסכן אלפי שקלים, בלי שאתם אושיות רשת ובלי שיש לכם רקע טכני? תראו, אני יודע שאתם לא אוהבים שיווק ואתם לא רוצים להעלות פוסטים כל יומיים. אתם אנשי מקצוע מעולים ואתם רוצים להתפרנס בכבוד. מה יש? מגיע לכם. אבל מה קורה בפועל? בפועל אתם לא מצליחים להגיע לסכומים שאתם רוצים, והחלום להגיע לשקט כלכלי הולך ומתרחק לו. תראו, זה לא אשמתכם. אנחנו חיים בעידן הרשתות החברתיות, והפה לאוזן כבר לא עובד מספיק טוב. חייבים לשווק. כי בינתיים, בעלי העסקים עם חצי מהניסיון שלכם, כבר מזמן חצו את הסכומים האלה. עכשיו יש לכם שתי אפשרויות. או לוותר על החלום של להתפרנס בכבוד, או לבנות לעצמכם פעם אחת ולתמיד קמפיין שיווקי שמכניס לקוחות באופן שוטף. ולמה זה כדאי? כי לא צריך לסכן אלפי שקלים, הסיכון מאוד נמוך. צריך לעשות את זה פעם אחת ודי, זה עובד לשנים. כל אחד יכול לעשות את זה לבד. חברים, תתכוננו ליהנות מעסק צומח. עכשיו הקורס הדיגיטלי שיראה לכם איך לעשות את זה, במחיר של דמי רצינות בלבד, 98 שקלים והוא שלכם. תלחצו על הכפתור, תעברו לעמוד התשלום, תהליך קצרצר ותקבלו גישה למייל.